אשקלון הצביעו ברגליים. יותר מ-1,400 ילדים משתתפים בקייטנות הקיץ של המתנ"ס. נמשיך לפעול למענכם במהלך כל השנה. אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על אותו ובגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. נכון, המקום הכי חם במזרח התיכון, מדינה קטנה, סתכלו סביב, יש ביג בלגן בתל אביב. חולים על מעולים ועפים איך שהביט נכנס, הקצב של הבאסים יעשה לך בראש קרקס. ועד מתי באמצע המדבר לא צריך עוד שום דבר, אז אני שם. אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על אוטו ועל בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. מהחול של הנגב ועד החרמון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון. כל שבת בדשא על האצטדיון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון. אלכוהול מרוסיה, אוכל מרוקאי, כינור אשכנזים, טיפה טינה ניי ניי. גם אם מבחוץ זה נראה על הפנים, וואלק לא מתלוננים, גם אם אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על אוטו ועל בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים.